שלום לכולם, והיום אני הולך לנסות להשיג אגדי ומקווה מאוד שתהנו מהסרטון, ויאללה, שימו לייק סאב ותפעילו את הפעמון, ויאללה, בואו נתחיל בסרטון. אוקיי חברים, אתם בטח טועים איך השגתי את פרל, אז אוקיי חברים, אחרי שראיתם אותי פותח, אז שנייה, זה הדבר שפתחתי. שנייה, זה, רגע שנייה, טוב, רגע, אני יכול לקנות, לא, טוב, אני צריך להשיג כוכבים, כאילו אני צריך להוציא אגדי בסרטון, בוא נראה מה אני מוציא. בוא נשפר בנקוד את פרל, ונתחיל משחק. מה הקווסטים שלי? בוא נראה את הקווסטים. טוב, בוא נתחיל משחק, יאללה. אוקיי, שימו סאב ולייק. דמות, אני לא יודע אם אפשר לומר דמות טובה על גיא, אבל יאללה. כאילו לזהו, כן? לא בכללי. גיא היא דמות מטורפת, כאילו, מה שאני חושב. אבל לזוג לא נראה לי שכל כך טובה. יופי, הרג את פוקו. טוב. בוא נהרוג את ניטה, יופי, יש לי קווסטים. לא, בעצם אין לי קווסטים מפר. נו, יש. אוקיי, 14 קוביות. מטורף. אני אומר לכם שם, סמוך עליי. הנה הם פה. אל תהיה פריור, הם פה. אל תהיה פריור. אוקיי, הצלחנו. יאללה, משחק הראשון. אין בעיה. קליל. עוד שתי קוביות כוח. טוב, חברים, אני מחכה שכל העולמות יהיו כסף. ויאללה. 3, 2, 1. אוקיי חברים, יש עכשיו את הזה של הכסף. שנייה, רגע. אוקיי, טיפה החלשתי, כאילו לא טיפה, החלשתי עד הסוף, מה זה? בואו... כמה כסף יש לי? אני כבר לקחתי את כל אלה. אני שנייה מראה לך. אני יודע שזה לא זה, אבל זרמו. בואו נחזור לסרטון. אוקיי, אחרי שראיתם. לקחתי גם את זה. יאללה, בואו נתחיל. גם השלמת את האיטם. אני ממש מקווה שאני הולך להוציא אגדי. יאללה, בואו נתחיל במשחק. אוקיי. משחק ראשון. אוקיי. אוי שיט, שכחתי שאני עם צ'רלי. למה אני עם צ'רלי? בסדר, נסתדר. לי, מה זה יחסה? תקשיבו.
נראה לי ברולסטארס עשו את המשחק. כל השדרוגים האלה. נגיד הבועות האלה, אם זה משופר הרבה מאוד, יש מצב שזה יכול להרוג בן אדם. כל הבועות האלה. באמת שזה טרייר. כאילו זה הורג כל אחד. פשוט הרסו את המשחק. אבל יאללה. האמת, אני יחסית אוהב את זה, אבל אני לא כל כך... אני סבבה עם זה. יאללה, יאללה, יאללה. חייב לנצח. נו, אבל למה? כבר תעשה את זה שיט. כבר תעשה את האולטי שאתה בטוח. סיכה. כנס לתוך הזון. כנס לתוך הזון. אוי לי, תמות. יאללה, יאללה בוטים. לא נכון. איי. טוב, יאללה, משחק. שכחתי להחליף. אוקיי. בואו נשים פרל, יאללה. אוקיי, חבל. אני חושב נורא לנו פשוט אין לי שמץ מניאק. באמת שאין לי שמץ. פשוט אנסה להשיג אגדי, אבל הבוטים האלה לא נותנים לי. מה דה פאק? כנס לתוך האזורך. הופה, זה בול בעיגול. שיט. איזה גאון. האמת, אחלה, אבל היה יותר טוב אם הוא היה נכנס לזון. נראה לי. אוקיי. עוד שנייה רק לדעו. עוד שנייה. אוי לי, מה עשיתי? אוקיי, לא. טוב שלא. אחי, התיק לא מת פעם אחת. הוא לא נעים. יאללה. אוקיי. הצלחנו. אמן אגדי. טוב. זה כוכב ראשון. מה יש לי כאן? כוכב ראשון, יאללה. טוב, what the... מה זה היה עכשיו? ראיתם את זה? טוב. אני שם כאן. אני אגיד לכם את האמת. נראה לי הולך לטוב בינתיים. כאילו... נראה לי הולך לנצח על הרבה. טוב, שנייה, אני אשלים פה איזה 3 משחקים ואני אחזור אליכם. אוקיי, חברים, עשיתי 3 משחקים. עשיתי אחד של זה. אחד של בטעות עשיתי את זה, רציתי אבל להשיג כסף. כאילו רציתי להשיג מפה, שכחתי. פשוט התחלתי משחק. אתם ראיתם, את זה עשיתי, ואת זה עכשיו. עכשיו, לא, עוד שנייה יש לי.
עוד שנייה יש לי פה אחד. עכשיו אני אנסה להשיג פה עוד כסף. ויאללה. כן. יאללה. נו. אוקיי. תמות. אוי לי. מה עשה לי? אני הרגתי אותו והרג אותי. חרא. אוקיי. טוב. יאללה. אוקיי. יאללה. אנחנו לוקחים, כאילו, מה נראה לי? 18-0. אוקיי, לקחנו את המשחק. אני פה עם 4-22. יאללה. קליל. אוקיי. אנחנו על 550. אין לי מה לקנות עם הכסף. מה שכן... איך עדיין לא השגתי את זה? אתה לא מבין. אתה לא מבין. היי יו. What the היי יו. חכו שנייה. אוקיי, אחי. דיווחתי עליך. מצטער. באמת. למה שתהיה שם דבר כזה? כאילו למה? אם מישהו ראה... זה... לא לרשום דברים כאלה. אוקיי. בואו נראה יש לי עם הקווסטים. וואלה אני אלך על זה. שימו סב ולייק. הלו. מה קרה? הלו מה קרה? מולי. נשמע לכם הגיוני שמרק הארד זורק את הכסף שלו? כי הוא לא כאילו מת על כסף. טוב, תרשמו לי למטה בגבולות. יאללה בוא מלי אח שלי. אוי לי, מה זה הדבר הזה? הוא בטח איזה רמה 11 הגאון. טוב, יאללה משחק אחד להפסיד, מה אכפת לי? שימו סב ולייק. אוקיי. מה גריף עכשיו איתי? צריך עכשיו איזה פרימו שהיא איתי. אחד קרוב אחד רחוק. בסדר, אני אזרום איתו. הופה. תבכי. יאללה תמות. לא, בבקשה לא. לא.
תהרוג אותו. בואי משחרר. אוי. מה זה? יאללה. אוקיי, השלמתי את הקווסט. כוחה. אגדי... טוב, לא משנה. אדיר. נעני. טוב, אני משיג שנייה על הכוכב ואני חוזר אליכם. אוקיי, טבע. מה טבע? טוב. קרדיט זה לא זה. קרדיט. אוקיי. אני בינתיים עושה את זה. את הקווסט הזה. בוא נראה באיזה עולם. נשים בסולו. לא, אני אשים בשול. מה? איפה שול? איפה אומרים פה? זה מתכוונים כאילו? טוב, בוא נעשה. טוב, נראה לי אני אעבור לקטע שאני מקבל את הכוכב, יאללה. אוקיי. בבקשה. בבקשה. נראה לי שאני אשחק עם ג'קי בגלל שתי אלה. אוקיי, זה... אני לא הצלחתי כל כך להשיג אגדי. אני הולך לעשות חלק 2 שכנראה הוא הולך לצאת ביום... הולך לצאת ביום 5 נראה לי. אז תחכו לחלק 2, כי זה ממש קשה, ממש קשה להשיג אגדי. אז אני אנסה בחלק 2, יאללה.